זה בווידאו. מה? כן. מה, עוד לא שחררתם פה סתימה? What are those? They are my Crocs. המפקדת בוא! מה קורה חברים? נשק יהיה מוכן! נשק יהיה מוכן! אז אתה עד הסוף שם ונותן את הכל. אם אתה בצבא בקרבי, אז אתה עד הסוף שם ונותן את הכל. וגם אם כל אלו באים על חשבונך האישי. זה מה שנקרא במילים גבוהות מסירות נפש. וזה בא לומר שאתה נותן מהגוף שלך. מהנשמה שלך. מהכסף שלך. מהלב שלך. למען מישהו או מישהו אחר שהוא לא אתה. והמיוחד ביותר זה שאתה לא עושה את זה מדי פעם. אלא כל הזמן מדי יום ביומו. דקה. אנא אלי עשה אותי כלי לשרת.
זכות. עלק, תודי שאני הכי מצחיק שם. זהו, היה לי ממש לא מאתגר קצת, בסדר? יכלתם ליותר, סתם ויתרתם לעצמכם הרבה? זהו, שימו לב. נורא, כי בחיים זה לא... גם אותו. כי בחיים לא מוותרים.